היי, צהריים טובים, אני יודע שכולם די רעבים כי העיקריות זה עוד כזה רבע שעה, אבל אני גידי וחסכתי ים של כסף באמצעות מיגרציה לאירוספייק. Strong start. אז אנחנו נדבר בעצם על הסיפור שרייז עברה עם אירוספייק, נדבר מה רייז עושה, מה הסיפור שלי שם, ואיך כל הדבר הזה התגלגל בדיוק לפני שנה. בדיוק לפני שנה הגעתי לכאן פעם ראשונה, היה לי בלגן של קוסטים שחבל על הזמן, וחלק משמעותי ממנו נפטר, איזה גבר ויקטור. ויקטור היה בן אדם שראיתי שדיבר, איזה פדיחת אני עושה לך, ושינה לי תחרות מחשבה. מגניב. קליקר. סבבה, אז קצת עלה, אני בערך 12 שנה בעתק, התחלתי ממש אחרי הצבא, התחלתי כדאטה אנליסט, אז אני מאוד מאוד אוהב דאטה, אחרי זה הלכתי ללמוד, הסתובבתי, לא משנה, ואני חי פה בתל אביב עיר הקודש עם אשתי היקרה, כרגע אני מנהל 3 צוותי פיתוח וצוות אחד של QA, ואני מאוד מאוד אוהב יין, לכן כבר אני אחרי איזה 4 כוסות, וכן, וקרוספיט, כי זה אחלה באזוורד, ואני חולה על חרקים, לא על באגים, כל אחד במה שעושה לו טוב. מה עושים ברייז? אז אנחנו עושים מה שנקרא real time bidding, RTB, בעצם סוג של בורסה מאוד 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 מהירה של פרסומות, שצריכה לקרות ממש ממש מהר, נדבר על מספרים עוד ממש שנייה. אנחנו heavily reliant על Data Science, זה אומר שיש המון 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 נקודות החלטה והכרעה בזמן הפלואו של מבוססות דאטה, ומלא דאטה, מלא טראפיק ולייטנסי קריטי בטירוף. קצת מספרים, סדר גודל של 1.3 טריליון בקשות נכנסות בחודש, בפקטור של בערך פי 5 יוצא החוצה, כמעט 20 פטה דאטה, רו דאטה שנוצר בעצם בכל חודש, ואנחנו מוגבלים בטופ לאזור ה-120 מיליסקנד, זאת אומרת שכל קריאה, כל IO שאנחנו עושים, שלוקח יותר ממילי או 2, מכניס אותנו לבעיה עסקית קשה. אז מה בעצם אנחנו עושים, כמו שאמרתי קודם, מכרזים בזמן אמת, יש לנו איזשהו יוזר שנמצא באיזשהו מחשב או פלאפון, פונה אלינו ואנחנו מנהלים ממש מחירה פומבית או מכרז ליתר דיוק, בזמן אמת מול המון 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 קניינים. והדבר הזה, כשמו הוא real time bidding, צריך להיות מאוד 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 מהיר. אז מה בעצם האתגר פה? רייז יצאה מתוך איירון סורס, איירון סורס חברת עתק ענקית שאתם בטח שמעתם עליה בעבר, והרבה מהמערכות שלנו היו מערכות לגאסי ישנות שהיינו צריכים לשנות אותן. זה עובד. זה לא עובד. מגניב. אז השתמשנו בסיבות לגליות, אני לא יכול לדבר בדיוק על איזה מערכת השתמשנו בה, אבל אני אקרא לה relatively expensive distributed in memory store, ראשי תיבות יכולים להסגיר מה השתמשנו, 3 use cases מאוד מאוד שונים, ורצים על קוברנטיס ומולטי ריג'ן, 2 ריג'נים ב-AWS בארצות הברית ואחד באירלנד. קצת מטריקות שתבינו מה מדובר, סדרי גודל, קריאה צריכה לקחת באזור המילי, עד מילי, אלפי נודים, ב-C, שזה היה בערך לפני שנה, הגענו ל-all in all 1,800 נודים, שזה גזיליון, ו-100 מיליארד קריאות ביום, ובערך 500 מיליארד קריאות, 100 מיליארד כתיבות ו-100 מיליארד קריאות. מה הכאבים? זה היה ממש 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 יקר. בהתחלה כתבתי very expensive, ואז זוהר אמר לי, תכתוב extremely, זה יותר נשמע טוב. ובגלל שזה היה כל כך יקר, היינו צריכים לעשות מלא מניפולציות. לחתוך פה, לחתוך שם, ברמה אפליקטיבית. להחליט מה אני בכלל מעז לשמור, כי זה עולה לי כל כך הרבה כסף בסקייל הזה. והדבר הזה גם עלה בהמון כוח אדם. אנשים יושבים, עושים אופטימיזציות, מנסים להביא רעיונות, בשביל לחתוך בעלויות, כי הדבר הזה ממש ממש חנק אותנו. והיו המון אופטימיזציות. ברמת הפרמיס הבסיסי, היו לנו 3 use cases מרכזיים, שאני לא יכול כל כך לחשוף כאן, אבל כל אחד מהם בעצם היווה קריאה, בעיקר הקריאות זה מה שהיה קריטי, כי הכתיבות היו מהצד,
וכמו שאמרתי קודם, זה היה צריך להיות בתוך הקונסטרנט של אותם באזור ה-120 מיליסקנד. קצת על ה-use cases, אז אחד היה עם מעט כתיבות, מעט קריאות, והוא היה יחסית קטן, מצד אחד, מצד שני, אם הוא היה נופל, הקריטיקליטי שכתוב פה, אם הוא היה נופל, כל הביזנס היה למטה. לכן זה הדבר שמיגרטנו אחרון, אני כבר אומר לכם. ה-use case השני היה עם הרבה כתיבות, עם הרבה קריאות, מעט כתיבות, אבל נשמע להמון המון זמן. שבועות עד חודשים, ממש דאטאבייס. ואם הדבר הזה היה נופל, אנחנו מאבדים חצי מהיכולות שלנו, חצי מהכסף. ב-use case האחרון, מלא כתיבות, מלא קריאות, משהו סופר ביזנסי, שאם הוא היה נופל, אנחנו מאבדים רבע מכל ההכנסות. אז הכל היה סופר רגיש, ובגלל הקריטיקליטי בחרנו להתחיל דווקא במיגרציה באחרון, אבל דווקא אני אדבר על השני, כי הוא יותר פשוט להבנה. אז זה נקרא קוקי סינק, באמת במילה, זה משהו שעושים בהעתק בשביל להצמיד בין יוזרים, בין איך שאני רואה את היוזר, לאיך שהקניינים שלי רואים את היוזר, ויש איזה שרת חיצוני שלנו מהצד שכותב, ואנחנו באפליקציה המרכזית קוראים את זה מן הסתם בריל טיים, use case די פשוט סך הכל. יפה. אז באמת כמו שאמרתי, שומרים את אותם העדים והצמדות האלה, קריטי לאללה, אם זה נופל, חצי מהכסף הולך לפח. כל שנייה שהדבר הזה למטה, אני מפסיד את המכנסיים, ומעט כתיבות, הרבה מאוד קריאות. מבחינת מטריקות, בערך 7 מיליארד מפתחות, ומעט קריאות, מעט כתיבות, בערך 100 מיליון, אבל 30 מיליארד קריאות ביום. זאת אומרת, משהו שקוראים ממנו וקוראים אותו כל הזמן. ובערך קילובייט לאובייקט. כשהתחלנו בעצם לדבר על המיגרציה, יופי, התחלנו לדבר על המיגרציה, בעצם הלכנו על גישה של דיול רייט. גם לכתוב לסטור הישן שלנו, וגם לכתוב לסטור החדש של אירוספייק, כאשר לנו קובץ קונפיגורציה, שבעצם החליט על הניווט בעצם של הדאטה, כמה הולך ל-use case הישן ול-use case החדש. למה זה מעניין? לא ידענו, סליחה חבר'ה, אם אירוספייק יוכל לעמוד בצורה הזאת של כמות הדאטה הזאת, כמות הכתיבות והקריאות. וכמו שאמרתי, זה כל כך קריטי שהעדפנו לעשות זה עקב בצד אגודל, לרוץ לאט לאט, לדפלה עוד אחוז ועוד אחוז ועוד אחוז, עד שהגענו ל-100% ובעצם מחקנו את כל הריסורסים הישנים שהיו לנו. מה קרה אחרי? כי זה נראה לי ה-bottom line. איך הדברים נראים? יש למישהו pager duty. נכון? נכון? latency, אחרי המיגרציה, נשאר אותו דבר, סאב מילי, שזה מעולה. ה-use cases הספציפיים שלנו, חסכנו עליהם מעל 70% בעלויות. ובאוברל, כשאני מסתכל על כל עלויות האינפרה של החברה, חסכנו 20% מכל העלויות. עכשיו, בעתק, אתה חי על המרג'ין הזה בין כמה אתה מוציא לכמה אתה מכניס, והמרג'ין הזה עכשיו גדל משמעותית, והוא יכול להיות מופנה להשקעות פנימיות, לאינוביישן, וגם לחיסכון טהור. הנה מישהו מצלם, אתה מוזמן. אז אימפקטים יותר מוצרים, חסכנו בעלויות, היינו יכולים להעביר יותר דאטה במערכת. פשוט הגדלנו את כמות הדאטה שזרמה במערכת, כי זה היה יותר זול. יותר דאטה, יותר טראפיק, יותר כסף. דבר שני, העלויות כל כך ירדו, שאנחנו עכשיו יכולים פשוט לוותר על כל העיגולי פינות, כל החיתוכים שעשינו, כל הפיתוחים האלה שבאו לעשות אופטימיזציות, ולשמור הכל. והדבר הזה, כמו שאמרתי, בסוף משמש לבחירות בריל טיים ולביזנס לוג'יק יותר טוב ויותר רחב והוליסטי. בגלל שעכשיו לא צריך להפטם כל הזמן, מפתחים יכולים לעשות משהו שמביא יותר value, לפתור בעיות אמיתיות, להביא דברים יותר מעניינים, זמן לאינוביישן, מה שלא היה לפני זה. ובסוף, ואולי הכי חשוב, זה שהכל נהיה הרבה יותר פשוט והרבה פחות יקר, גרם לנו להתחיל לחשוב בגדול. היו use cases שלא דמיינו שאפשר לעשות, כי הם היו יקרים מדי. ומאז יש כמה וכמה use cases שחלמנו עליהם בעבר, נדבר עליהם טיפה בהמשך, שהם די פשוטים סך הכל.
שיעורים שלמדנו, ולדעתי אם יש שקופית אחת שהיא רלוונטית מכל מה שאני אומר זה דברים פה, אז מי שמתחיל מיגרציות, חושב על מיגרציות, זה נראה לי שווה את ההאזנה שלכם. האינטגרציה מול קוברנטיס לקחה זמן. זה לא היה לפני שנה פלאג אנד פליי. ויקטור עזר באיזה ליל שבת אחד שדברים נתקעו, והסתדרנו מאז, אבל תתכננו את הזמן שלכם כהלכה, ואל תהססו לשאול שאלות. capacity planning. אנחנו באנו מפתרונות מנוהלים לחלוטין, לא היה לנו אכפת בכלל מה נכתב, כמה נכתב, לאן נכתב. once עוברים לפתרון שהוא אינו מנוהל, capacity planning הוא קריטי, כי מה שעשינו זה להתחיל להעביר טראפיק והכל נפל ולא הבנו למה. אז זוהר עדיין צוחק עליי בגלל זה, וזה מוצדק. זה לא plug and play, זה לא drop-in solution, זה לא copy-paste. זה עובד אחרת מרוב הפתרונות האחרים בהגדרה. קחו את הזמן לתכנן, לשאול שאלות איך עושים את הדברים האלה. יש לזה המון יתרונות, נדבר עליהם עוד שנייה. אל תהססו ליצור קשר עם החבר'ה של אירוספייק. גם בשעות הכי קטנות של הלילה, זוהר מחכה לשיחת טלפון. סליחה, אני מפיל אותך פה. עזר לנו המון, גם בתכנון, גם בביצוע, גם בפרודקשן. תשקיעו בלהטמט דיפלוימנטים של קלאסטרים. היום כמעט כל use case שאנחנו עושים, שדורש איזשהו קאש, קליק, יש לך קלאסטר באיזה ריג'ן שאתה רוצה. חבל על הזמן שלכם, תטמטו את זה. נקודה קריטית. ברגע שהקלאסטרים האלה מיוצבים, אפשר לשכוח מהם. הכל יציב, הכל שקט, כחברת עתק עם המון ספייקים של טראפיק, סבלנו מים אירועי פרודקשן. זה חסך המון מהם. הרבה פחות פעמים שאני צריך לקום בלילה, אשתי מודה לכם, אני מודה לכם, וזה ממש שינה דברים אצלנו בחברה, כי סבלנו מזה מאוד. הדאטה מודל שהוא שונה מה-use case השונה הקודם שהיה לנו, פישט דברים, נתן לנו יכולת לעשות דברים בצורה טובה יותר, פתח לנו את הראש לאיך לשמור דאטה, ובסוף לגשת אליו בצורה יותר יעילה, וגם להוסיף אליו דברים בצורה יותר יעילה. והמפתחים ואנחנו די נהנים לעבוד עם הקליינט, שזה דבר מאוד חיובי, הוא מאפשר המון גמישות. יפה. מסתכלים קדימה, אז לאן בעצם רייז הולכת עכשיו עם הדבר הזה? דבר ראשון, אנחנו מנסים לראות בצורה יצירתית איך לשלב את אירוספייק לתוך הדאטה פייפליין שלנו, תוך מערך הכנסת הדאטה. ראיתם קודם, מדובר בסדר גודל של 20 פטה בחודש, וזה רק צפוי לגדול, אז יש פה המון שאלות של איך להשתמש בזה, אולי זה יכול לחסוך לנו המון כסף. לייצר איזשהו user-based solution. בסוף אנחנו רוצים לדעת מהיוזרים שלנו, לאסוף עליהם דאטה לאורך זמן, ללמוד אותם, להכיר אותם. הדברים האלה יקרים ומורכבים, יש מיליארדים של יוזרים, וזה דבר שהתחלנו לעבוד עליו. אבל הבטום ליין הוא שבסוף כל use case עתידי שדורש איזשהו קאשינג, וכבר אמרתי את זה קודם, רק אצלנו דרך אירוספייק. הרמנו מאז אותם 3 use cases, בערך 3 קלאסטרים שונים, וכמו שאמרתי, שגר ושכח. אז אם יש משהו אחד שאתם יכולים לקחת מהשיחה הזאת, זה חוסך מלא כסף, וחוסך מלא כאב ראש, ומלא תסכול בשעות הקטנות של הלילה. אז אני ממליץ לך, ותודה רבה לאושרת זוהר ועמי על כל העזרה והכל, ו-my time's up. תודה רבה.